שלומך? מה שלומך? אני בסדר. טעים? מאוד. מאוד מאוד, אני מאוד אוהבת את זה, גם עליו. Soy una opio. אבל לא הבאנו שחטה של וייל. כן. שלום, מה קורה? I miss you. I miss you, בטח. בסדר? כן, תודה לאל, הייתה לי מטפלת, יש לי משהו. משהו. כן, מה קורה? איך היה לך? כל טוב, כל בסדר, מצוין. כן, נהדר. החופש היה טוב, אה? נהדר. לא רק לי. כן, ראיתי שאת טובה. למה עשית? אבל זה נחמד. חדש. קדש. כן, אבל נחמד. לא, מתאים לך. ככה. כן. אוי. סבתא בשלה דייסה, נתנה לזה ולזה, ולערש שצריכה לתת. היא רצה מהר, עשה פק, ונפלה. כן. אחד, שתיים. פח. ערה לקפוץ. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5. תנטרלי את החלק מפה עד פה, לא קיים. לא, את עושה ככה עם הגב. את הגב תעשי ישר. תסתכלי עליי. יופי. תעבדי מפה. אחורה. יופי. לצד. לא משנה. קדימה. אחורה. לצד השני. יופי. תחזרי לאמצע. אחורה. לצד. קדימה. לא קדימה, לאמצע. קדימה. אחורה. יצרת. תסתכלי עליי. יצרת. שמינייה. בסדר? נרקוד עם זה, אל תראה. זה היה כל כך יפה הכל. ויש את השמות, הם לא הורידו. יש את השמות, שלמה, יפה, טובה, ציפורה, משה, כולם. יאללה בואי, לקום. אחד. שתיים.
עוד לא שלוש. שינדלי. יאללה. בואי. יאללה, לקום. ארבע. חמש. מה? רק חמש. מה קרה? שר, איך קוראים לו? שר? שש. אוקיי. כן, צריך ככה, גם ככה. אחר כך כזה. אחר כך כזה. מה קרה? יאללה. אוי, נביא. אמרתי לך תמלוד. התאמנות. נו, מה פה? את. אמא? שבע. כן. אוי, אוי, אוי. שמונה. כן. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. 10. אני פרופסור. בראבו, שתזכי לשנה. בטח. איי איי איי, המאמה. נקי המאמה. הרבה כסף. זה גולגי הזה. בגלל her name אולי גולדי. That's why הרבה כסף. בת שנתיים, שהיינו באוזבקיסטן, ידליה היה בן 4, אחי הגדול היה בן 12. מספיק לדבר לגיל שלו. יאללה. טוב. מה? חייל. את יודעת חייל? לא. למה לא? למה לא? למה את לא יודעת מה זה חייל? אלו שבצבא הם חיילים. זה בים במבום. אז הם עושים בים בם בום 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 בום. מה אכפת לך? תקומו כבוד ש... מה יש לך הרבה? יש לי אנרגיה. יש לך... אנרגיה. מה את רוצה? תאכלי. אוכל? לא, אין לו. עכשיו לילה. אני יודעת לילה, בוקר, תמיד אור. מה? שחור הולך. שחור או שעון? שחור, שחור. שחור מה? עכבר. עכבר? איפה עכבר? הלך פה לטייל. מה את אומרת? ואני סגרתי ידיים. אמרתי לך, לא רוצה לראות אותך. איפה? איפה ללכת? אני יודעת לשאול. לא, לקחתי אותם מהבית ספר, מהגן. הלכתי לקחת באמת. כן. הייתי לוקחת אותם עם סל אוכל. הם היו באים מיד ארוחת צהריים. אחר כך אמרתי, יאללה, שיעורים. עושים שיעורים. אחר כך גיא אומר, סבתא, אני יכולה לצאת קצת החוצה? תצא. הוא אומר, לא, אני רוצה לגזום את ה... הוא ילד קטן. הוא לקח כיסא, מה שיש לנו בבית, עלה למעלה, גזם את העצים.
כן. שש קודש. אישה יכול בלי הוא גדול. חודשים, שש חודשים. חודשים. כן, הוא גדול, הוא מתוק. הוא כבר מקשקש וזה... Ano bang heart? Ano nga madami? Arbe. Harbe liakol. זה טוב, Alam. זה טוב, זה בריא, זה בריא. אוכל זה טוב. Yeah, yeah. אוכל זה מצוין. כן. הוא מתוק. מתוק, מתוק. בנה. ילד מובא. Okay. At dancing? Dancing ka ka? Lamat ka ka. ולץ? טנגו? At אוהבת טנגו? כן, היינו רוקדים הרבה. לה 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 לה. מה יש עוד? יש. מספיק שלופן. At kalas meron na שלופן בבית. אני שלופרית. Anak ng bakot, מספיק שלופן. אנחנו שלופרית. תראה מה זה שלופרית. יופי, אמא. יופי! מזל טוב. לשטוף, נו, מה קרה? לא, זרקתי. זה רק טוב. יש שם נייר. Oh, יש לך עבודה, אמא. כן, חדוש. במועדון כמעט. אנחנו במועדון. כן. התרגשתי ממך, אימוש. You enjoy, אמא? Enjoy? כתוב? באמת? בטח. כן. כי לא היה קמח? כי ככה לימדו אותה. ככה עשינו את זה, ככה סבתת אותה. מדליק. סבתת טובה. ולכל הלילות אנוכי חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה כולו מצה. כולנו מסובים, הלילה זה כולנו מסובים. העלינו את המצב. היינו אתה בנכורים בנכורים, עבדים היינו אתה בנכורים בנכורים. Mama? זה יותר טוב? מוסיקה יותר טוב? בוא תקראת. Thinking too much, I don't know when. I can't turn goodbye into see Oh, you Emma. again. Wish I could Hi. turn back the time. Nagdesede. Have no Mas lupen. regret. Apart ka tas lupen, mas pig. Every Huh? day won't Yalla, boy, be yalla. the same Yan. as before. Ma, time lock? Yes lock beti abon? Thinking that I Nasi. won't see you Yes. anymore. Yofi. 'Cause the hardest part of it is goodbye. The thought of not seeing you again. All the things we've made and done. I'm getting used to not getting used to it. All of the memories haunting me back. When I lay down and I open my eyes, I can't make it through the night. 'Cause the hardest part of it is goodbye.
maybe it's just I can't let it go. You are the one that I wanted to hold, but I think it's too much for me, holding you back so selfishly. But every day won't be the same as before.